אתם מוכנים? העיקר. טוב, בואו נראה. אנחנו נמצאים בעזרת השם פרשת תרומה. פרשת תרומה. פרשה מלאה וקדושה בלי עין הרע. אנחנו נדבר על נקודה אחת. בעצם רק בשביל רקע כללי, אתם יודעים שפרשת תרומה היא מתעסקת בעיקר בכל הנושא של הציווי של התרומה של הכלים. זאת אומרת, יש לנו בהתחלה קודם כל מאיזה מינים מביאים תרומה, כן? קודם כל בשביל האינטליגנציה לדעת על מה הפרשה מדברת. אז קודם כל מאיזה מינים מביאים תרומה. אחר כך אנחנו מתעסקים בנושא של ההוראות, איך בונים את ארון העדות, כן? ארון הקודש בעצם, ששם היה את הלוחות. יש לנו אחר כך את הקרובים, שאת הקרובים בעצם שמו מעל הארון, שם ישבו הקרובים. יש לנו אחר כך את הציווי איך לבנות את המנורה. המנורה צריכה להיות מקשה אחת, זה ההמשך של הפרשה, יש שם את כל ההוראות, איזה צורה היא תהיה, איפה היא תהיה וכולי. ואחר כך הפרשה גם כן נותנת לנו הוראות איך מצפים את המשכן. אגב, יש פה הפסקה בנושא הכלים, זאת אומרת, דיברנו עד עכשיו על ארון הקודש, ארון העדות, על הקרובים, על המנורה. בהמשך אנחנו נראה גם כן שיש לנו את המזבח, נכון? אתם יודעים שיש שם מזבח הרי בעצם שעליה הקריבו את הקורבנות, אז את החלק הזה של המזבח, זה אנחנו נלמד זה לקראת סוף הפרשה, איך היו עושים אותו. וכמובן, שהיה לנו פה גם כן את החלק הזה של הציפוי של המשכן, איך מצפים אותו. אז אנחנו יודעים שבעצם המשכן עצמו היה כמה שכבות, בגג שלו היה כמה שכבות. המשכן עצמו, איזה גודל הוא היה? הוא היה אורך של 30 אמה, על רוחב של כמה? של 10 אמות. היה משקל של... כן. בסדר גמור, ישר כוח. זה גמור. כל טוב, שבת שלום רב. אז בעצם היה לנו המשכן, האורך שלו היה 30, על רוחב 10 אמות, והיה בעצם מצופה, בהתחלה שמו שם איזה ציפוי, ציפוי של יריות כאלה שהיו עשויות משש מוסזר, תכלת, ארגמן, תולעת, שני. איך עשו אותם בדיוק? היה קבוצות מלא, היה יריות, 5 יריות ועוד 5 יריות. כל ירייה, כל אורך שלה כמה היא הייתה? 28 אמה אורך ורוחב 400. לקחו 5 יריות של 4. זאת אומרת, יש לנו פה אורך 28 על 4. כמו בד ענק של 28 אורך על רוחב 4. חיברו אותו עם עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, תפרו אותם. את כל 5 יריות תפרו אחד עם השני. אמה? 4 אמה על 28. 4 אמה על 28, שאתה שם אותם כפול 5, כמה יוצא לך? 4 על 28 על 5? כן, 4 אמות כפול 5, כמה יוצא? 5 כפול 4? 20 אמות, נכון? יפה. ועכשיו אחרי שחיברו אותם 5 יריות, תפרו אותם אחת לשנייה, שמו פה קרסים בצד אחד, מהצד השני לולאות, חיברו עוד 5 יריות כאלה, ואז בעצם היו מחברים אותם יחד אחד עם השני. זאת אומרת, היה לי פה יחידה של בד של 20 אמה שתפרו אותם, ועוד יחידה של בד של 20 אמה שתפרו אותם מהצד השני. היו מחברים אותם בקרסים, כן, אחד עם השני. אז כמה קודם כל יש לי פה עכשיו ברוחב? יש לי פה בד של 28 אורך על 4. 20, למה? 20 ועוד 20, כמה זה ביחד? 40 אמה, נכון? לקחו את ה-40 אמה הזאת, זה אני אומר לכם שתדעו פשוט שמחר תקראו את הפרשה, שתדעו מה אתם קוראים. אתה יודע, אנשים קוראים את הפרשה ולא מבינים מה קוראים. אז שתדעו מה כתוב פה. אז עכשיו המשכן, האורך שלו היה כמה? אמרנו 30 אמה, על רוחב 10 אמות. יש לנו פה כרגע ירייה שאם אני לוקח את הצד של ה-40 אמה שבה, אם אני פורס אותה, אז מה קורה? אז 30 אמה לקחתי לגובה, נכון? יש עודף? שנייה, בוא תראה. יש לי פה 30 אמה גובה, כל החלל זה 30 אמה. יש לי פה חלל של 30 אמות, לקחתי מתוך 40 אמה 10, נכון?
הרוחב של העמודים גנב עוד אמה מפה ועוד אמה מפה. עוד 2. אז זה 32. כמה נשארו לי? עוד 8. כן? ירד מפה וירד מפה. כן? מפה ירד עוד 400 ועוד 400 מפה. עכשיו, הגובה של העמודים, של הקורות, היו 10 אמות. היו 10 אמות, גם כן היה הגובה של המשכן. אז היה חסר לי פה, אם אנחנו נסתכל מכל צד, היה חסר לי פה גם כן עוד שטח שלא היה מכוסה עדיין. לכן אחר כך עשו יריות עיזים. זה היה יריות ראשונות שעשו אותם משש מושזר, תכלת, ארגמן ותולעת שני. אחר כך עשו יריות של עיזים. היריות של העיזים כבר עשו אותם יותר גדולות. תסתכלו, 12 יריות, דהיינו 11 יריות. כל ירייה הייתה 30 אמה אורך, יותר ארוך ממקודם, רק 28, עכשיו עשו אותם 30 אמה. ומצד שני יש לי פה כבר 44 אמות אורך, נכון? כי מקודם היה לנו 40, שלקחתי את ה-10, היה לנו 40 אמה, עכשיו היה לי פה 44, ואז בעצם מה שהיה חסר מקודם זה השלים אותם. היינו פה בפסוקים, את הרש"י פה מסביר בדיוק את החשבון, איך זה כיסה, והיה אחר כך עוד חוץ מהיריות הראשונות, וחוץ מהאורות עיזים, שמו שם גם כן אורות אלים מאודמים, ומכסה אורות חשים מלמעלה. זאת אומרת, מה זה אורות אלים מאודמים ועוד מכסה אורות חשים? זה שמו רק על הלמעלה. זאת אומרת, שתי הכיסויים היו פרוסים על הכל. ככה, כן? מרדכי, שהילדים שלך ישאלו שתדע מה להגיד להם. היה פרוס ככה. זה שתי האורות. עוד הפעם, זה היריות הראשונות. אחר כך היריות של העיזים היו גם כן ככה. אחר כך שמו אורות אלים מאודמים ואורות חשים רק מלמעלה. רק מלמעלה, רק על החלל. איך בדיוק שמו אותם? אז רש"י פה מביא שהאורות אלים מאודמים האלה, היה מחלוקת איך בדיוק הם היו עשויות. האם היה פה עוד אור אחד של אורות אלים מאודמים ועוד אורות חשים, בסך הכל היה 4 שכבות, כן? האם היה פה ככה, את הבסיס הראשוני שאמרנו, יריות שעשויות משש מוזר, תכלת, ארגמן ותולעת שני, כן? זה כל מיני סוגי חוטים שתפרו אותם ביחד ועשו מהם ירייה אחת. הבד השני היה יריות עיזים, הבד השלישי היה אורות אלים מאודמים, והבד הרביעי בעצם היה אורות חשים, זה דעה אחת. יש דעה בגמרא שלקחו את האורות אלים מאודמים עם האורות חשים ועשו מהם כמו חיבור כזה. יש כאלה אומרים שזה היה כמו צורת משולש כזה ככה, ומהצד השני היה, כאילו באמצע היה אדום, ומהצד היה את האורות חשים. בסדר? ואז בעצם היה פה רק 3 כיסויים, זה בשביל לקבל קצת ידע מה בדיוק היה. טוב. עכשיו, המדרש פה מתחיל בפרשה ככה, שימו לב. תחילת הפרשה מובא ככה, ויקחו לי תרומה. אומר המדרש דבר מאוד יפה. כלום, אומר המדרש, יש לך חפץ שהמוכר נמכר עמו. וכי מצאנו כזה דבר שאני מוכר ואני נמכר יחד איתו. אין כזה דבר, שאני מוכר דבר, אני מוכר את החפץ ואני נשאר פה, והחפץ עבר לבעלותך. וכי יש כזה דבר חפץ שהמוכר נמכר יחד איתו? אומר המדרש כן, אצלנו במשכן התורה כביכול נמכרה יחד עם הקדוש ברוך הוא, ונסביר את הדברים. אמר הקדוש ברוך הוא, שימו לב, אני מכרתי את התורה, אני בעצם היום נותן לכם את התורה, נתתי לכם את התורה. נכון, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה. עכשיו, כביכול אומר הקדוש ברוך הוא, נמכרתי איתה ביחד, אני נמכרתי איתה. אז לכן, כיוון שאני נמכרתי איתה, אני לא יכול להיפרד ממנה, אז תעשו לי משכן, כיוון שעכשיו התורה הרי נמצאת במשכן, אני רוצה להיות ביחד עם התורה. משל, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? היה מלך שהיה עשיר גדול, והיה לו הרבה ממלכות תחתיו, והייתה לו בת אחת יחידה שהייתה אותה הוא אהב בכל ליבו ומאודו. הבת הזאת הייתה משאת חייו. ויום אחד היא הגיעה לפרקה, גדלה, הוא החליט שהוא מחתן אותה. נתן אותה לחתן שניקח אותה לאישה. בא אליו המלך, לפני שהחתן בא לקחת את אשתו, אמר לו המלך, תראה דבר אחד, אני לא יכול להגיד לך תשאיר אותה פה, היא אשתך, אני יכול להגיד לך להשאיר אותה פה, להגיד לך להשאיר אותה פה אני לא יכול. מצד שני, שתלך איתה אני גם כן לא יכול לתת לך. למה? כי זה הבת היחידה שלי, אני יכול להיפרד ממנה. להגיד לך שתשאיר אותה פה אני לא יכול כי היא אשתך. להגיד לך שמה? שתלך איתה לבד אני גם לא יכול כי אני קשור אליה בכל נימי נפשי. מה כן?
יש לי בקשה אחת ממך, אומר הקדוש ברוך הוא. אומר המלך לחתן שלו, תעשה לי קיטון אחד, תעשה לי חדר אחד שתמיד, כל מקום שאתם תהיו, אני רוצה צימר קטן לידכם. רוצה כל מקום שאתם תהיו, אני לידכם. אני לא מסוגל להיפרד ממכם. אז להגיד לך להשאיר אותה פה אני לא יכול, להיפרד ממנה אני גם לא יכול, עשה לי קיטון אחד ששם אני אהיה. כך אמר הקדוש ברוך הוא, אותו דבר אצלנו. אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, נתתי לכם את התורה, זה הבת יחידה שיש לי. לפרוש ממנה, לתת לכם אותה ולעזוב אותה, אני לא יכול. ומצד שני להגיד לכם אל תיקחו אותה, אני גם לא יכול כי נתתי לכם את התורה. אז תעשו לי משכן ששם אני אהיה ושכנתי בתוכם. יפה? אז קודם כל שאלה ראשונה עברית, שואל האלשיך, מה זה ושכנתי בתוכם? עשו לי משכן ושכנתי בתוכו. אני רוצה להיות עם התורה, אז תעשו לי כמו צימר, אני אהיה בצימר הזה. מה זה ושכנתי בתוכם? תוכם של מי? ושכנתי בתוכו. זה שאלה אחת שאלשיך מעיר. אבל בעל הקצות החושן, אתם יודעים, הקצות החושן היה גאון עולם. והוא שואל שאלה עצומה. הוא שואל שאלה עצומה כזאת, שימו לב. אחיו, אגב, אחיו היה לקצות החושן אח, שהוא חיבר ספר שנקרא קונטרס הספקות. הוא חיבר אותו שהוא היה, משהו בגיל 14-15, הוא חיבר קונטרס הספקות, זה ספר שמתעסק בכל ענייני הספקות החמורים ביותר. הקצות עצמו, שהוא היה בגיל 13, הוא חיבר ספר שנקרא שב שמעתה. 7 שמעתה, דהיינו סוגיות, וכל שמעתה, בישיבות קוראים לזה שב שמייצה. מה זה השב שמייצה הזה? זה מתעסק בעניינים הכי חמורים בש"ס. הכי סוגיות קשות, בעניינות של ספק ורוב, עניינים של הלכות מוחזקויות, בדינים האלה של עד אחד באיסורים, כל באמת הנושאים הכי סבוכים שמאוד קשה להיכנס אליהם, הגדרות בענייני ספקות, חזקות, כל הדברים האלה, זה הנושאים האלה מדברים. אז הוא שואל שאלה עצומה, הוא אומר אני לא מבין. אתה בא ואומר לי, שואל הקצות ככה, אתה בא ואומר לי המדרש פה, שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, אז מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא אמר תראו, לפרוש אני לא יכול, להגיד לכם תשאירו אותה אצלי אני לא יכול כי הבאתי לכם. אז מה אמר הקדוש ברוך הוא? תבנו לי משכן ששם אני אהיה. שואל הקצות החושן, ריבונו של עולם, למה? מה הבעיה שהקדוש ברוך הוא, יש הרי אפשר לכתוב 1000 ספרי תורה. אני אביא סופרים שיכתבו לי 1000 ספרי תורה. שים ספר תורה אצלך בשמיים, קשה לך לעזוב את התורה? לא, לא, אל תעזור השם. חס ושלום. לא מבקשים ממך כזה דבר. קח ספר תורה, קח את הסופר הכי טוב בעולם. תן לו מה שאתה רוצה, הוא יכתוב לך, אתה הרי כל יכול, שיכתוב לך ספר תורה יפה. שים אותו בארון, כל שמואר, יישאר לך לידך בשמיים, ותן לעם ישראל את התורה. בשביל מה אתה צריך עכשיו את המשכן? בשביל מה אתה צריך להיות עם שם? בשביל מה כל הסיפור הזה? כל מטרת המשכן זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה להיות קרוב לתורה. הוא נתן לנו את התורה, ארון העדות נמצא שם התורה, והוא רוצה שנבנה לו משכן ששם הוא יוכל לשכון. ושכנתי בתוכם. בשביל מה? קח לך ספר תורה, שים לך אחד ספר בשמיים, שים לך גיבוי, אם אתה רוצה אצל אחד המלאכים, תעשה 10 גיבויים. בשביל מה צריך להביא את הספר תורה? ולהגיד לו, אני לא יכול לתת לכם את התורה לבד. נתתי לכם את התורה, נגמר, אני רוצה להיות איתה. ברור, הרב סלמן. זה לא בת יחידה. תורה זה לא ספר. זה לא בת יחידה. אז הפוך, אז לפי זה הדמיון לבת יחידה הוא לא דמיון. אבל תורה זה לא ספר. אנחנו שואלים על הדמיון של המדרש. המדרש בא ואומר לך שהתורה היא כמו בת יחידה. המשל לא דומה לנמשל. בת יחידה, אני לא יכול לחלק אותה לשתיים, להגיד, מה, תשים חצי ממנה אצל המלך, חצי תביא לחתן. אתה לא יכול להתחתן עם חצי אישה, נכון? אבל מה הבעיה? אני אקח ספר תורה. ספר תורה אני יכול לכתוב כמה ספרי תורה, נכון? תסתכל, היום אתה פותח פה, להיכנס פה לבית אל, תראה בלי עינה כמה ספרי תורה שלך. תורה זה לא ספר. תורה זה לא ספר. מה זה? תורה זה, אתה כותב על הספר כדי שאנשים לא ישכחו. בסדר, אבל קשה לו להיפרד מהתורה שישים ספר תורה. תורה זה דרך חיים, זה הוראת חיים, זה משפטים, ואם מישהו מקבל עליו את עצמו את הדבר הזה, זה שנתן לו, לא יכול לקחת את זה ממנו, לתת למישהו אחר שלא מסכים לקחת. יש לך ספר הוראות הפעלה, לי יש אחד ולי יש אחד. אף אחד לא קיבל אותם, עם ישראל קיבל אותם. אבל יש לך את הספר הוראות הפעלה של העולם, לי יש ולך יש. לא. תדע שאת הסוד של קוקה קולה... אם המייצר לא עומד לידי, אני לא יודע. עקיבא, את הסוד של קוקה קולה, יש רק 2 אנשים בעולם שיודעים אותם. בסדר, נו, זה סוד. ואסור להם לטוס על אותו מטוס ביחד. אסור, למה? שאם אחד ייפול, אז שהסוד הזה לא ייעלם. רק 2 אנשים בעולם יודעים את הסוד של קוקה קולה, אז תשים, זה יהיה סוד טעם החיים. התורה זה טעם החיים,
אחד יהיה אצל השם ואחד אצלנו. מה הבא? לא אני שואל, זה קצת החושך. תקשיב תירוץ, תכף תשמע את התירוץ, תגיד אם זה מה שאתה אומר. עוד שאלה הוא שואל. כתוב שבזמן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא התייעץ עם המלאכים. התייעץ איתם. קרא לכל המלאכים, אמר בוא אתה, המלאך אתה, גבריאל, מיכאל, פטרון, זה, כולם, בוא, תשאירו את כולם, בבקשה תשבו, יש פה כיבוד, הכל, בסדר, עכשיו אני רוצה להתייעץ איתכם. מה הנושא? בואו תראו, לי יש דילמה גדולה מאוד שאני הרבה זמן חושב עליה. נו, מה הדילמה? אני רוצה לדעת האם לברוא אדם בעולם או לא. אני רוצה לדעת. אני רוצה לברוא אדם. מה אתם אומרים? כדאי לברוא בן אדם או לא כדאי לברוא בן אדם? טוב, בבקשה. כבוד המלאך שאחראי על הנושא של חסד ואמת, מה יש לכם להגיד? אתם ביחד חסד, אמת, של חסד וצדקות, חסדים וצדקות, מה יש לכם להגיד? אמרו, אנחנו חושבים שכדאי לברוא אותו. למה? אדם, כל המהות שלו חסד, הוא אוהב לעשות צדקות, בלי עין הרע, ארגוני חסד, עזר מציון, חסדי נעמי, אנשים נותנים, באמת, העם אוהב לעזור אחד לשני. דעתנו, המסקנה הסופית היא שצריכים לברוא את האדם, בסדר? תרשמו, רושמים, חותמים, חסד וצדקות אמרו לברוא, בסדר. בבקשה, מה אתם אומרים על אחרי אמת ושקר? מה אתם אומרים, כדאי לברוא, לא? אומרים לו הקדוש ברוך הוא, עצה שלנו, אל תברוא אותם. למה? כולו, אדם מתחילתו ועד סופו, כולו שקרים וקטטות. כל היום מריבות, כל היום שקרים, כל היום נוכלויות, כל היום ערמומיות. אז בשביל מה להסתבר? מה הרעיון שאנחנו צריכים להכניס את עצמנו לבור בלי תחתית? שומע מרדכי? בשביל מה? הם אמרו אל תיברא. לא לברות האדם. חלק צידדו לברות, חלק צידדו לא לברות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את האמת, תפס אותה ביד, השליך אותה על הרצפה, זרק אותה על הרצפה. אמרו לו, כבוד השם, מה אתה עושה? לקחת את החותמת שלך וזרקת אותה על הרצפה. אמר להם, אני לא שומע לאף אחד. אמת מארץ תצמח. אמת מארץ תצמח. קודם כל לא מובן מה הקשר. הוא התייעץ, יש פה כמה שאלות. קודם כל הוא מתייעץ איתם האם לברוא את האדם או לא. בסוף הקדוש ברוך הוא זורק את האמת ומקבל החלטה לבד. אז מה אתה מתייעץ? אם ההחלטה כבר מסומנת אצלך, אז למה התייעצת? ואם אתה מתייעץ, אז למה אתה מקבל החלטה לבד? יתרה מזו, מה ההבנה במילים האלה? לוקח את האמת, זורק אותה על הרצפה, הוא מחליט שהוא בורא, והוא אומר, אמת מארץ תצמח. מה הקשר בין אחד לשני? מה הקשר? קושיה עצומה. את הקושיות האלה שואל בעל קצות החושן. כך הוא מביא. אומר הקצות דבר מאוד יפה. הוא מביא דרשות הר"ן. הוא מביא הקצות דרשות הר"ן. בדרשות הר"ן כתוב כזה דבר. היה פה דיאלוג אחר ממה שאנחנו מבינים בין הקדוש ברוך הוא לבין המלאכים. היה פה דיאלוג כזה. השאלה לא הייתה האם לברוא את האדם או האם לא לברוא את האדם. לא זו הייתה השאלה, אומר הר"ן. השאלה שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם המלאכים הייתה, האם אני יכול לברוא אדם והאדם הזה יוכל לקיים את התורה כמו שצריך. אנחנו הרי בעצם יודעים למה בן אדם בא לעולם, בשביל לקיים את התורה. התכלית של העולם זה התורה. הזוהר הקדוש אומר, הסתכל באורייתא, הסתכל בתורה, וברא עלמא. נכון? התורה ניתנה תתקד דורות לפני בריאת העולם. זאת אומרת, התורה זה בעצם התשתית. זה בעצם הספר הוראות הפעלה של העולם. אין לנו דבר אחר בלי התורה. התורה זה המנגנון היחידי שיש לנו בעולם. כל המהות של בן אדם זה לקיים את התורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה אתם אומרים? אם אני אברא בן אדם, הוא יוכל להסתדר עם התורה, הוא יוכל לקיים את התורה. זאת אומרת, אין פה שאלה האם לברוא את האדם, אלא אם אני בורא אדם, האם הוא יקיים את התורה או לא. אמרו לו מלאכי השרת, אמרו האמת והצדק, תראה, זה לא פשוט. ישנם הרבה צרות שיעברו על עם ישראל, כידוע לך. יהיו שנות של גלויות, שנות של אינקיביזיציה, שנים של שואה, שנים של מסעי צלב, שנים של קושי עצום. אנחנו לא בטוחים שהאדם יוכל לקיים את התורה. והראיה, אתה רואה שככל שהתורה התרחקה ממשה רבנו, בהתחלה משה רבנו נתן תורה ליהושע. יהושע, מסכנים, שכנסת גדולה. עד אז כל התורה הייתה תמיד בדעה אחת ברורה. לאט לאט במשך הדורות, בפרט זה קרה בתקופת שמאי והלל, התורה התחילה להיחלק לשתיים. מחלוקות. והיום בכלל, היום אין נושא כמעט. אתה פותח משנה ברורה שאין עליו 4, 5, 6, 7 שיטות על כל נושא. אין היום נושא הלכתי שאין עליו מגוון של דעות. אין.
אין נושא הלכתי שאין עליו דעות. אפילו היום אתה הולך להדליק נרות. בני אשכנז לוקחים את הנרות, מדליקים, אחר כך מברכים. בני ספרד עושים הפוך, מברכים, אחר כך מדליקים. אלה אומרים למה לברך ואחר כך להדליק? למה הספרדים קודם כל מברכים ואחר כך מדליקים? הם אומרים, אתה יודע למה? אם אני עכשיו ידליק ואחר כך יברך, אז אני רוצה שהברכה לא עוברת לעשייתה. צריך לברך ואחר כך לעשות את המצווה. אז אני קודם כל מברך, אחר כך עושה את המצווה. אלה אומרים, לא, יש לך בעיה אחרת. אם אתה מברך, קיבלת את השבת. אז איך אתה מקבל את השבת ואחרי זה מחלל אותה שאתה מדליק אש? זה בעיה. אז לכן מה נעשה? אנחנו קודם כל נדליק את הנר, ואחר כך, אומרים האשכנזים, אחר כך אנחנו נבוא ונברך. אבל יש לך בעיה אם עובר לעשייתם? לא, יש לנו פתרון, מביאים שם האחרונים. אנחנו נסתיר את העיניים, ככה נעשה, לא נהנה מהאור, עד שנגמור לברך ואז נהנה, זה כאילו עכשיו אני עובר לעשייתה. אלה מקבלים את זה, אלה, כל אחד יש לו את הדעה שלו, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זו, אין סוף. התורה כל הזמן, מחלוקות. אז אולי אומר הקדוש ברוך הוא, לא כדאי, ככה אמרו לו מלאכי השרת, אולי לא כדאי שניתן את התורה, כי התורה רק בעצם לא יוכלו לקיים אותה כמו שצריך. יהיה מריבות, יהיה חיכוכים, יהיה מחלוקות, יהיה בלגן. התורה לא תוכל להתקיים כמו שצריך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, תקשיבו רבותיי, יש לנו פתרון. לקח את האמת, זרק אותה ארצה, לא שבר אותה סתם, לא שבר. אמר, מהיום, אם אני בורא את האדם, אני נותן לו בעלות על התורה. זרק את האמת ארצה ואמר, האמת האבסולוטית על התורה תהיה אך ורק פה. למרות שגם לנו, אנחנו יודעים איך ללמוד את התורה, וגם לנו יש את הפירושים פה בשמיים שלנו לתורה, אבל האמת של התורה תתקבל היום מהרגע שאני אתן אותה לאדם, רק האדם. האדם יוכל להחליט כביכול מהי התורה האמיתית. שומעים? כביכול הקדוש ברוך הוא שהוא נתן את התורה לעם ישראל, הוא נתן להם בעלות על התורה. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל בעלות על התורה. התייעץ איתם, יוכלו לקיים, אמרו לו לא יוכלו לקיים, הם לא יוכלו להסתדר עם ההיגיון שלנו, הם יסתו, ואז כולו שקרים, קטטות, התחיל לסטות מהאמת של התורה, והתורה לא תתקיים כמו שצריך, בפרט שגם יהיה להם קשה, גלויות וכו'. אמר הקדוש ברוך הוא, נקודות, לא מעניין אותי שום דבר, זרק את האמת, ארצה, האמת תהיה נתונה להם, גם בגלות, כשהם יחליטו על פסק, אפילו אם הם יטעו בפסק, זאת תהיה האמת. עד כדי כך, שימו לב, זה נפסק בהלכות נידה. אתה למד את ההלכות נידה, סלמן. כתוב בהלכות נידה דבר מדהים, שאם בית דין טעו וקידשו את החודש, כתוב שמה, שאם הייתה ילדה קטנה, כתוב שילדה קטנה עד גיל 3 בתוליה חוזרים. אחרי גיל 3, אם הבתולים שלה נפלו, לא חוזרים. כתוב שאם בית דין יתברר שהם עדיין, זאת אומרת, לפי החשבון, היא כבר אמורה להגיע לגיל 3. עכשיו לדוגמה, נגיד היא נולדה בניסן. עכשיו עמדו לסיים את הדר, ואז בית דין החליטו, טוב, יש לנו פה בעיה, זה לא יסתדר, אנחנו רואים שעדיין החורף בעיצומו, מעברים את השנה, כביכול הבתולים שלה יתארכו עוד חודש. ככה חז"ל אומרים, לאל גומר עליי שהקדוש ברוך הוא כביכול נתן את הסמכות לחז"ל להחליט, ואם הם יחליטו שעכשיו התארכה השנה, אז כביכול גם המציאות בגוף האישה תשתנה. מתרגמים את זה הפוסקים, הרשב"א בספרות תורת הבית בהלכות נידה, אומר אם אישה רגילה לראות וסת כל תאריך מסוים בחודש, כן? אז כתוב שכשהאישה מתמלאה ונופצת, ככה כתוב בגמרא כזה ביטוי. אם עכשיו חז"ל לדוגמה יעשו, נגיד אישה רגילה לראות בתאריך מסוים בחודש, עכשיו חז"ל יעברו את החודש, עכשיו יתווסף עוד יום, אני לא אומר, תשמע, תמיד הייתה רגילה לראות דוגמה כל 29 יום, כל 30 יום. אבל עכשיו זה יתארך, 31 מי אמר, אולי אני צריך לחשוש שהווסת שלה תהיה ביום ה-30. לא, אם הם העריכו את החודש, מבחינתי עוד לא הגיע התאריך האמיתי, והיא באמת לא תראה וסת. ככה כותב הרשב"א. ככה הרשב"א אומר בתורת הבית, פלא פלא, אתה שומע? כביכול כוח המציאות של חז"ל פה בעולם הזה, משנה את המציאות גם אצל האנשים עצמם. ממילא אמר הקדוש ברוך הוא, אני בורא את האדם, ולגבי טענתכם שהאדם לא יוכל להתמודד עם האמת שלנו, אני מעביר את האמת עליו. אולי זה מה שעקיבא התכוון להגיד.
אמר הקדוש ברוך הוא, יש לי בת יחידה. זה לא שהקדוש ברוך הוא עכשיו היה לו הרבה תורה, שאלנו שאלה, המדרש בא ואומר, יש לי בת יחידה, מסרתי אותה לכם, להיפרד ממנה אני לא יכול, לקחת אותך ממכם גם אני לא יכול, אז תעשו לי קיטון ששם אני אהיה, שם אני אהיה עם המשכן. שאלנו שאלה, למה הוא צריך להתבטאות ככה? תשים לך ספר תורה אחד בשמיים, שים לך ספר תורה אחד אצל עם ישראל, ובא לציון גואל, בשביל מה? מה הבעיה? התשובה היא, כי כשהקדוש ברוך הוא מסר את התורה, הוא לא מסר את הגיליונות של ספר התורה. הוא לא נתן לך לוחות. הלוחות זה לא שתי בלוקים שרשום עליהם את כל ה-613 מצוות. שאגב, אתם יודעים, על הלוחות לא כתוב רק את 10 דיברות, דיברנו על זה. כל התורה כולה הייתה כתובה שם. כך אומר רבנו סעדיה גאון, הוא מסביר גם איך שכל 10 הדיברות יצאו כל השורשים שקשורים לאותה דיברה. עד שהגיעו ל-313. אבל כשניתנו הלוחות האלה, ניתנה לנו באותה מידה גם הבעלות על התורה. לא הספר תורה ניתן לך, הבעלות על התורה. ואם אני בעלים, אם אני נתתי לך שאתה תהיה בעלים, אני לא יכול עכשיו להיות בעלים. זה אתה מסכים איתי? אחרת אתה לא בעלים. כשאלוקים נתן לעם ישראל את התורה, הוא נתן להם את הבעלות על התורה. ממילא, אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי בת יחידה. בת יחידה, כן, כי התורה היא אחת. אין שתי אמיתויות, יש אמת אחת, יש הבנה אחת, יש בעלות אחת על התורה. ומסרתי אותה לכם, אבל יש לי בקשה אחת מכם. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה ושכנתי בתוכם? שאל האלשיך. מה זה בתוכם? בתוכו. אומר האלשיך הקדוש, על פי הדברים האלה, כיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעלות על התורה, חכמי ישראל יכולים להחליט על כל דבר שהם רוצים, יכולים להגיד על מותר אסור ועל אסור מותר. אז מי קבע באמת שהם יצליחו לצלוף, תמיד לכוון לאמת? איך אני יכול לדעת באמת שהתורה היא באמת תורה אמיתית? אומר הקדוש ברוך הוא, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אני אשכון בתוך ליבותיהם של עם ישראל, ובפרט עם אלה שמעצבים את ההלכה, אלה שמגבשים את הדעה ההלכתית, יהיה להם סייעתא דשמיא מיוחדת ממני, שאני אשכון בתוכם, כדי שחס ושלום האמת הזאת לא תיפגם. אני נותן להם להחליט, אבל אני אתן להם גם את הסייעתא דשמיא הנכונה, שהם יוכלו לכוון את האמת. תראו זה פלא פלאות, ומצד אחד, תראו דברים מדהימים. אתם מכירים את הגמרא המפורסמת במסכת בבא מציעא? היא אומרת שמה שפעם היה תנורו של אחנאי. מה זה התנורו של אחנאי? היה שם ויכוח. האם עשו שם, מישהו בא לרבי אליעזר הגדול, אספר לכם את זה בצורה עדכנית מה היה. בא אליו יצרן שחיפש למצוא פטנט שתנורים לא יתאמנו. היה בעיה, כל יצרני התנורים של אז היו מייצרים תנורים שאם היה נכנס בהם שרץ או כאלה דברים היו מטמאים אותם. חיפש פטנט שהתנור הזה לא יתאמן. ישב רב אליעזר הגדול ושבר את הראש, אמר כן, יש לי הברקה. אני אבנה תנור שמצד אחד הוא יהיה תנור מושלם, עם הבידוד הכי טוב, ומצד שני הוא לא יקבל טומאה. איך אני אעשה אותו? אני אעשה אותו בדיוק עיגולים, בעצם זה לא כלי אחד גדול, מה שמטמא זה רק כלי אחד גדול, ואני אשים ביניהם איזה סוג של חומר שלא מחבר אותם ממש, שומע את הרעיון שלו? סוג של חומר שלא ממש מחבר אותם, זה לא נקרא חיבור, הוא אותם, הוא מבודד, אבל מצד שני זה לא חיבור מושלם, ואז יוצא בעצם שיש פה אוסף של כלים קטנים, שחלק מכלי הרי לא מטמא, שברי כלים לא מטמאים, רק כלי שלם מטמא. יש לי פטנט, איך לעקוף את ענייני הטומאה. גאונות. מסר את זה לאחד בשם אחנאי, שהיה יודע ליצור תנורים. אמר לו, תקשיב, אתה מקבל בלעדיות, הוא היה מבסוט, כן, זכיינו. באו חכמים, השאלה התגלגלה לפתחה של בית המדרש. אמרו, אנחנו לא מקבלים את הפתרון שלך, רב אליעזר. מה זה לא מקבלים? הוא אומר להם, יש לי ראיות מפה, ראיות משם, שלב, גמרות, בבלי, ירושלמי, ספרי, ספרת, תוספתא, מכילתא, תורת כהנים, שום דבר, אנחנו לא מקבלים. כל החכמים חלקו עליו. היה שם מעמד של רוב אל מול דעת יחיד. ולמה? והוא צועק שהאמת איתו ולא מקבלים, כי הם חלקו. בחלק כלים כתוב. הם לא הסכימו איתו. לא משנה כרגע את העומק ההלכתי. אז זה שלם. טיח זה שהוא מדביק ממש את השכבות. אבל אם הוא שם חומר שלא מדביק את השכבות, איך זה לא הסכימו? טוב, אז אתה שואל עכשיו מה היה ההבנה. בסדר. אתה שואל כרגע מה הייתה בדיוק נקודת הפולמוס. לא משנה כרגע בדיוק במה. בסדר. אבל כל פעמים היה פה פולמוס. אלה הסכימו, אלה טענו לו. אלה טענו, מסתכל על המציאות העכשווית. היום זה מוגדר ככלי. וזה אמר אותי לא מעניין, מסתכל על היסודות שלו. היה פה ויכוח. אמר להם רב אליעזר,
אמת המים תוכיח. היה אמת המים, כתוב שם שאמת המים נעצרה, התחילה לנסוע רוורס. אמרו לו, תקשיב אדוני, אתה יכול לעשות כל הניסים בעולם שאתה רוצה, אנחנו ככה לא קובעים הלכות. פה יש כלל, אחרי רבים להטות. אמרתם, לא מקבלים? אני אוכיח לכם שמשמיים מסכימים איתי. כותלי בית המדרש יוכיחו. פתאום, הקטנים התחילו להתכופף. ככה, תחשבו, התחילו את זה. גר בהם רבי יהושע. אמר רבי יהושע, תעמדו. כתוב שמצד אחד הם נעמדו, משום כבודו של רבי יהושע, אבל הם גם לא חזרו למקומם, משום כבודו של רב אליעזר. נשארו כמו מגדל פיזה, עקומים, ככה, עקומים. נמנו וגמרו, אין הלכה כמו רב אליעזר אחרי רבים להטות. כיוון שהוא לא הסכים לחזור בו, נידו אותו. פלא פלאות, יש לך את כל הסימנים שמשמיים. כל הסימנים משמיים שהתורה מסכימה, הקדוש ברוך הוא מסכים עם מה שרב אליעזר אומר, הוא צודק, אבל לא בשמיים. אנחנו בעלים על התורה. אנחנו בעלים על התורה. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שאתם בעלים, אז תעשו לי את המקדש, אני רוצה להיות איתכם. ושכנתי בתוכם, אני אעזור לחכמי ישראל גם כן, שהפסק שלהם יהיה פסק אמיתי, שחס ושלום לא יסתה ממה מדרך האמת. עכשיו זה מסביר למה גם שמה שנחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא אלא 400 של הלכה. אין לו מקום לשכון. אין לו מקום. אז רק הלכה. יפה. באמת, מה היה הטעם שלהם? אני רוצה לחדד את זה. מה היה הטעם שלהם שהם לא הסכימו איתו? אז הטיח הוא משלים את הבניין. השאלה שלך היא מצוינת, אבל זה צריך אני רואה את זה לאורך כל המשניות. על כל החיכוכים. נכון, אתה צודק, שבבסיס רב אליעזר צדק, נכון, אבל טוב. נדבר על זה אחרי. עכשיו שימו לב, מה עשו בעצם, מה עשו על הקרובים? עכשיו שימו לב, זה דבר מדהים. מה עשו בעצם על הארון? איך הארון היה בנוי? אתה יודע, סלמן? 3 ארונות. היה 3 ארונות, יפה. היה ארון אחד של זהב, בפנים עץ, ובפנים עוד זהב. רש"י מדבר, ללמד שתלמיד חכם שאין תוכו כברו וכולי, אז הוא לא תלמיד חכם. מה היה מכסה עם הקרובים? מה זה הקרובים האלה? הקרובים האלה, חוץ מהיותם מקשה אחת, הקרובים האלה היו פנים של תינוק שמופנים משל אחיו. ככה כתוב, נכון? התורה אומרת שהקרובים האלה, ועשית כפורת זהב טהור, תעשה מכסה, ועשית 2 כרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. אומר הרש"י, כרובים, דמות פרצוף תינוק להם. היה להם פרצוף של תינוק. הוא ילד קטן, ככה במעלה ישוע עכשיו נולד, בבלינסון קטן שלם. 2 פרצופים חמודים של תינוקות. זה לא כמו חתן וכלה? לא כמו חתן וכלה? אחד מול השני, זכר ונקבה. כמו זכר ונקבה היו מופנים אחד אל השני, שגם בזה יש עומקים גדולים, הכלי יקר מרחיב בזה, אבל זה לא נדבר על זה. מצד שני, אני פותח פרשת בראשית, בפרק ג', שם כתוב לגמרי דברים אחרים על הקרובים. שם כתוב שהקרובים האלה, מה הם היו? כתוב שאחרי שהאדם הראשון חטא, אחרי שהאדם הראשון חטא, כתוב שהקרובים האלה, שמו אותם בפתח גן עדן שהוא לא יוכל לחזור לשם, ושמו את זה עם להט החרב המתהפכת, נכון? מה כתוב שם? ויגרש את האדם, וישכן את האדם מקדם, ממזרח לגן עדן, הוא שם שם את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. מה זה הקרובים האלה? אומר הרש"י, את הקרובים מלאכי חבלה. אתה לא מבין, ריבונו של עולם. קרובים זה תינוקות מבלינסון, או שזה מלאכי חבלה? מה מדובר פה, אה? אבל כאן זה משהו אחר. כן, אבל אני שואל, אבל תחליט, או קרובים או מלאכי חבלה, או, בסדר, אני יודע מה אתה רוצה להגיד. כאן אמר תעשה אותם, שם הם היו קיימים כבר. שנייה. האם זה מלאכי חבלה או קרובים? את השאלה הזאת שאל הגאון מרדכי אפשטיין, שהיה מראשי ישיבת סלובודקין. תקשיב תירוץ שהוא אמר, שכל כך נהניתי, שזה ממש מתחבר לדברים שאנחנו אומרים. הוא אמר, תקשיבו טוב. הקרובים האלה, תלוי איפה אתה שם אותם. אם אתה שם את הקרובים האלה על התורה, על ארון העדות, הם מחוברים מקשה אחת, כמו שאמר סלמן בתורה, אז הם תינוקים קטנים, הם לא מזיקים, איזה מותק. תענוג, מאיר פנים. הכי חמוד שבעולם. אין לך דבר יותר מתוק מתינוק. הוא מחובר לתורה. החבלן הזה הוא תינוק, הוא לא יכול לעשות שום דבר, כי התורה מרככת אותו, מעדנת אותו. אבל אם אתה חס ושלום מנתק את הבן אדם מהתורה,
תשים אותו אפילו בפתח של גן עדן, הוא נהפך למלאך הכי מסוכן. אתם שומעים מה כתוב פה? התורה, כשהיא נתנה פה בעלות, היא נתנה לנו בבעלות, היא נתנה לנו כוח לשנות סדרי עולם. יכול להיות מלאך הבלה, אם הוא יהיה מחובר לתורה, הוא יהפך לקרוב של קרב יפנים של תינוק, כמו שאמר פה מאיר אבואב. אבל מצד שני, אם הוא יתנתק מהתורה, אפילו תשים אותו בפתח של גן עדן, זה המלאך הבלה המסוכן. לפני קראתו מי יעמוד. לפני קראתו מי יעמוד, יפה. אתם שומעים איזה יסוד עצום? כשהתורה ניתנה לנו בבעלות, הבנת את היסוד? היא ניתנה לנו בבעלות, היא נתנה פה כוח לשנות מציאות בעולם. הפרא האדם הכי גדול כשהוא יתעסק בתורה, אתה לא תכיר אותו. לא תכיר אותו. אני אומר לכם מניסיון. אני אגיד לכם סיפור שאני בדידי עובדה. היה בחור בישיבה שהיה לו בעיות קשות מאוד. גם בעיות של היפראקטיביות חמורה. הוא הסתבך בגנבות. הוא הסתבך, מדבר איתכם פה, דברים לא לפני הרבה שנים, עדכניים, רשתות מוכרות, היה שם גונב, הוא אפילו סיפר לי איך הוא גונב, על איזה חור שעשה בחליפה, משהו מפחיד. אבא שלו פנה אליי, אמר לי, אני לא יודע מה לעשות, מה אפשר לעשות, מה פה, מה שם, אמרת תביא אותו, אני בעזרת השם מנסה להשתדל לעשות מה שאני יכול, בעזרת השם. לקחתי את הבחור הזה, סיפור אמיתי אני אומר לכם, סיפור אמיתי, שהיום אני אומר לכם, הבחור הזה לא מאמינים איפה הוא נמצא. הבחור הזה, לקחתי איתו את פרק מסוים במסכת בבא קמא, עם הדברים מצולמים, אז אולי אפשר להגיד את זה. לקחתי למדתי איתו את הפרק הזה, עד שהוא ידע דף, שקלה וטרה, בלי תוספות, רק גמרא רש"י. ואני אומר לכם, הייתי חופר לו, כמו שאומרים, עוד הפעם, מה אומר אביי, מה אומר רבא? שינוי, מה הדין, שינוי כזה, שינוי עם יור, שינוי בלי יור, שינוי החוזר, שינוי שאינו חוזר, שינוי כזה. צנועים, סוגיה של צנועים, מה הצנועים עשו, איך הם עשו, דבר שלא ברשותו, הלוך, חזור, הלוך. פשוט היית מהיר אותו ב4 לפנות בוקר, ואדם ידע תורה. היה חודשיים. הבחור לאט לאט התייצב. היום הוא לומד באחת הישיבות הטובות ביותר, שאף אחד לא מאמין שזה ההיסטוריה שלו. אף אחד לא מאמין. מה שינה אותו? הוא הלך לפני זה לאיזה פסיכולוג, גם בלבל לו את המוח בשיחות של שעות. עכשיו, פסיכולוגיה לפעמים עושים עבודה טובה, כן? הם יכולים קצת ליישר לך את הראש, אבל את השינוי האמיתי התורה עושה. זה מה זה פסיכולוג? פסיכולוג זה בן אדם שאין לו בעיות, כל איפה שלאחרים יש. התורה יש לה כוח לשנות. פותרת את כל הצרות וכל הבעיות. התורה, אתה רואה, זה עובדה. אני תמיד אומר, אם תיקח את העבריין הכי גדול, תצליח להושיב אותו, אבל תגרום לו לשבת, לא יום אחד, לא פעם. תקופה מסוימת, אתם תראו לאט לאט שהבן אדם משתנה. אתם תראו שהבן אדם הזה משתנה. זה כוח סגולי. זה כוח סגולי שאין לנו הבנה איך הוא עובד, אבל זה מציאות. מי שלומד תורה מתעדן. שבוע למדנו במסכת סוטה, זה היה כתוב שם, שמי שלומד תורה, התורה מגינה עליו מעבירות. אז מישהו אומר לי, הרב, אני לומד, ואני לא מרגיש מוגן מעבירות. אמרתי לו, זה לא נכון מה שאתה מתאר. עבירות כל אדם יכול לעשות. אדם כל זה. אין הרי הגנה. כתוב שאין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא אכפת. אמרתי לו, אני, בדיוק יום לפני, הייתי בכולל, הגיע איזה מישהו אצלנו, סיפר לי תקופות שהוא היה חטא בכל הזוהמה שבעולם. זוהמה במלוא מובן המילה. אמר לי, אתה לא מבין במה עברתי. לא מבין. אמרתי לו, לך אין את הבולמוס שיש לו. יכול להיות שאתה יכול ליפול פה בשנה ועבירות, אבל מי מגונן עליך? שים לב שאתה נמצא במסגרת בריאה. אין לך טירופים של עבירות. מי שומר עליך? הרי אלה שלא נמצאים בתוך הדפי גמרא, אתם יודעים במה הם עומדים, באיזה פיתויים? תסתכלו איפה הראש שלהם נמצא. אנשים בגיל 40, בגיל 50, תסתכלו אחרי מה הם רודפים. כל אדם יש לו יצרים, כל אדם יש לו זה. אדם יכול לפעמים לחטוא. אבל יש לך את הבולמוס? אתה נופל במה שהם נופלים? החטאים שלך זה במה שהם חוטאים? אתה מסתכל על איזה אישה, אתה אחר כך יש לך נקיפות מצפון. אני יודע מה, אתה עשית איזה גזל שאני יודע מה שזה, אז יש לך, הוא החזיר לי עודף יותר ולא החזרת למוכר, אתה כל הלילה מתהפך, אומר בבוקר אני חייב לבוא אליו וזה, זה מעיק לי על הלב. זה המושגים שאתה נמצא, שתבין באיפה אתה חי, באיזה גן עדן. אתה מבין על מה הם מדברים. הם מדברים על עושק. אני ראיתי בן אדם שנכנס שותף עם איזה מישהו בעסק והוא הדיח אותו מהמקום, העיף אותו כמו כלב. גנב במלוא מובן המילה. אתם מבינים? זה נקרא,
איפה אנחנו ואיפה הם. אנחנו צריכים להבין שאנחנו מדברים על תורה, מה התורה מזככת אותנו. וזה כשאנחנו עוד לא לומדים תורה 100%. אם בן אדם היה לומד תורה 100%, אז גם את המעט שבמעט הזה היה מסתלק ממנו. והראיה, תסתכלו, הרב עובדיה יוסף, חיים קניבסקי, הרב אלישיב, תסתכלו איזה מלאכים. הרב אלישיב, מישהו ראה את ההסרטה שלו. בגיל 101 הבן אדם קם ב2 בלילה יום יום, 101! לא לומד תורה ככה. לא לומד תורה ככה, אחרי נרדם 10 דקות. ככה, אתה ראית את ההסרטה הזאת? 101. אתה יודע מה זה בגיל 101? בגיל 101 הוא לומד עם כל ההתלהבות כמו אש. והוא אומר את הגמרא וחוזר. תגידו, מאיפה הוא מקבל את הכוח הזה? מאיפה? הבן אדם אחרי יום כיפור נשאר ללמוד, אחרי התפילה עוד המשיך ללמוד, הוא בקושי פתח את הצום, והוא לא צריך שום דבר. זה תורה שהופכת בן אדם למלאך. אתם יודעים שהחזוני שלח מכתב לרב ווזנר, אחד המכתבים המפורסמים, זה נשלח אגב, הוא אומר לו, מימיי לא נהניתי מהעולם הזה כלום. אין לי שום חלק בהנאות ותענוגים. אתם יודעים איזה איסורים החזוני שעבר? אתם יודעים שהחזוני שהיה לו בעיה, לא היה לו ילדים, אנשים לא יודעים אפילו למה, סיפורים שלא זה המקום אולי לפרט אותם. איזה איסורים? אין לי הנאה בעולם מלבד עונג התורה הקדושה. אתם יודעים על מה אנשים מדברים? לדבר הזה אנחנו מחוברים, ויקחו אליך תרומה, תעשו לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מכם, הקדוש ברוך הוא מאיתנו, הוא נמצא לנו בלב, ובפרט אצל אלה שמקבלים את הפסקי הלכה, לכן הגמרא אומרת, שאדם שלומד תורה לשמה זוכה גם כן, לא רק סתם שהוא לומד תורה, שלעשו כשמה תליבא דהלכתא, שהסוגיות עולים לו לפי ההלכה. אני רק רוצה לסיים בדבר אחד. הגמרא במסכת יבמות בדף ט"ז אומרת דבר כזה, שימו לב. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן. מהי דכתיב, מה הכוונה בפסוק לסיום? ידו פרס צר על כל מחמדיה, ידו פרס צר הצורר על כל הדברים החמודים. מה זה מחמדיה? הכוונה התורה. אומרת הגמרא ככה, זה עמון ומואב. כאשר נבוכדנצר כבש את ירושלים, כולם באו איתו ביחד, כובשים את ירושלים, יש שלל, יש רכוש. כל אומות העולם נכנסו, שללו שלל, לקחו עבדים, לקחו שבויים ושבויות. נכנסו לבית המקדש, כל אחד חיפש כסף. איפה יש כסף? זה מה שעניין אותם. עמון ומואב, כאשר כולם נכנסו להיכל, הם חיפשו איפה הספר תורה. אמרו איפה הספר הזה שכתוב שם עמוני ומואבי, לא יבוא בקהל השם, אנחנו נקרא אותו, לקחו אותו, קראו אותו לגזרים. עם אחאב גם כן אותו דבר. נכון. אבל תגידו לי, עמון ומואב, כסף, ביזנס, תעצפו תיקי ג'יימס בונד עמוסים בדולרים. מטריד אתכם התורה! זה מה שמטריד אתכם, וזה כתוב באיזה ספר, עמון ומואב לא יבוא בקהל השם, אתם גויים. גם גוי מבין מה זה תורה. גוי מבין שהתורה זה יוצרת מציאות בעולם אחרת. עם ישראל יוצר מציאות חדשה בעולם. המהות שלנו, התורה יש לה עוצמה. והמון ומואב את זה הם רוצים להכחיד, את זה הם רוצים להשמיד. גם גוי מבין את החלק הזה. וממילא, כתוב במדרש תנחומא, ד' מלכויות, כתוב שד' מלכויות היו בעולם. בבל זה כנגד הזהב, שעם ישראל תרם למשכן, זה היה כנגד מלכות בבל. כתוב שנבוכדנצר בחלום, שהוא ראה את הראש שלו, כתוב שהוא ראה פסל, הראש שלו היה זהב, זה מלכות בבל. 10,000 כיכר כסף, זה כנגד מלכות מדי. ימן, מדי, זה היה כנגד החלק הזה שהם לא השתלטו על עם ישראל. נחושת, שהעם ישראל פה תרם, זה היה כנגד מלכות יוון, שיהיה לנו כוח להתמודד כנגד יוון. מה הציל אותנו בסופו של דבר מהיוונים? איך אנחנו פה היום יושבים ומדברים דברי תורה שניתנו לנו לפני 3,300 שנה? איך היוונים לא הכחידו אותנו כמו עוד מאות אומות שהוכחדו מן העולם? הנחושת של עם ישראל. אורות אלים מועדמים זה כנגד אדום. כל זה מובא במדרש תנחומא. שמן למאור זה מלך המשיח. השמן למאור זה המנורה. המנורה רוצה להחכים ידרים. התורה ודרום והמנורה, ערב שבת, אישה מתפללת על הנרות, כתוב שתכוון לבנים, תלמידי חכמים. יש משהו בנר, המקפיד בנר, מי שזהיר בנר. בנר שבת אבי עלות בנים תלמידי חכמים, אומר הפרי מגדים, לכן אנחנו מתפללים, אמא מתפללת בערב שבת על הילדים שלה, כיוון שאור
נר קשור לצדקות, לכן זה זמן, בזמן עשיית המצווה הזאת שאתה זהיר בה, כן? זהיר בה מאוד להתפלל על תלמיד חכם כדי שיהיה לך בן תלמיד חכם. בזכות השמן הזה של הנר, של האור שקשור לתורה, כל התורה זה מציאות של אור, כי נר מצווה ותורה אור, בזכות זה יבוא לנו מלך המשיח. אז בזכות הדברים האלה בעזרת השם נזכה בקרוב לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.